אז אנחנו פה אחרי האירוע וסיימנו את הטריינינג שקלי עשה איתה ורציתי לשמוע את המילים שאמרת כרגע רק בווידאו אני חושבת שכולם רוצים לשמוע את זה אני מאחלת לכל החברות שלי וכל הבנות שאני מכירה ושאני אוהבת ושחשובות לי שתהיה להם באמת זוגיות מהממת ושתהיה להם אהבה של הבן זוג ואהדה כמו שאמר כרגע דירת קלי זה מדהים, פשוט מדהים כמה שאפשר לגדול ולצמוח ולהתפתח במקום כזה במקום של אהבה ומה למדת מהסשן בכללי? מה הכי לקחת? מה הכוח של אישה? כמה שאנחנו חזקות וכמה ש... וואו, כמה הכוח של אישה, גם מאחורי הקלעים, בשקט לעשות דברים, כמו שאימא לימדה אותי. מה הכי הרבה לקחת אבל מדוגמה אחת שממש תקחי את זה לתשומת לב? מה ש... קטי בראון, אשתו של טרוי, מה שהיא אמרה על... שהייתה כאילו נחושה להשיג את העולם שלה, והיא עשתה את הכל, איך היא אמרה? בשקט, בתשוקה, והיה עוד משהו שהיא אמרה. שקט. קיצר, זה דרך לעשות דברים, נפליג, והיא ככה עשתה דברים. זה היה שמוליק.